ברוכים הבאים לבסיסים של בולדי בחינוך ובלימוד. זה אני. המשחק הזה פאקינג מתפוצץ בחול עכשיו, כאילו פיודיפיי ישחק בו, וזה ידוע שאם משהו מתפוצץ בחול זה עומד להתפוצץ בארץ בעוד חודשיים, אז אני פשוט מקדים את הבלתי נמנע, אתם מבינים? אז הקדם במשחק הזה שאתה אוסף 7 מחברות, והוא רודף אחריך ומנסה לקחת לך את הבתולים עם הסרגל שלו. 12 אינץ'. וואו, אתה קיים, כל הכבוד. A shiny quarter. Just click on it with the left mouse button to pick it up. Then, when you find something you can use it on, right click on the object with the quarter selected. That's how you use items, you know. אתה כל כך מלא בתבונות אחי, הולי פשיט, אתה כל כך חכם. מינוס 7 שווה 1, זה שווה 2, אז זה בטח שווה 3. זה לא הגיוני, זאת סדרה חשבונית עולה, מה הבעיה פה? עכשיו, הנה הוא. הקטע זה שאתה קצת שמן מזדיין במשחק הזה, אז כאילו, אתה לא יכול לרוץ ליותר מחמש שניות. כי גם כשאתה הולך, כאילו, הרן מיטר שלך לא כל כך עולה. אתם מבינים? אוקיי, 2 מינוס 2 שווה 0. 8 מינוס 5. 8 פלוס 5 שווה 13. וזה שווה... אני לא יודע, 18. אני מחכה ליום שאני אענה תשובה והיא תהיה נכונה, כי... יש תשובה נכונה, חייבת להיות. כאילו, חייב להיות בקוד של המשחק תשובה נכונה לשאלה הזאת. אוקיי, הוא כאן, הוא כאן, הוא כאן. ג'יזוס פאק, מה זה? אוקיי, עכשיו נחכה, שובו לכאן. עוד אחד, שם פה. אפס מטומטם בן זונה. 9. 11. 13. אוקיי, 8. 7. 14. 56. וחצי. ג'יזוס פאק, כל כך מהיר. אוקיי. יש פה קסם משקפיים. אני הייתי ככה קרוב, אני הייתי ככה פאקינג קרוב. זה שווה 4. זה שווה 3. זה שווה 2. אוי, לא. לא זה לא. אוקיי. לא זה לא. אוקיי. צריך לנוח. נחתי, זהו. זה מספיק. זה... שווה מינוס 5, זה שווה מינוס 6, וזה שווה 7. כוס עמק. אוקיי, פאק, הוא די רחוק. לא משנה, הוא ממש קרוב. לא רצתי. לא רצתי. No running in the hall. כוס עמק. Let's play again! No, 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 no. Got us! 30 seconds. Jesus, fuck. Detention for you. זה לגמרי. היי, בולדי. היי. אתה רוצה להיות? אתה רוצה לי לא לעשות? אוקיי, זה הגיע לי, זה הגיע לי. אני רצתי במסדרון, סבבה? תקשיב. אני לא אמור. לא אוהב גברים. אבל הייתי מזיין אותך. הייתי מלטף לך את הראש בזמן שאני מנשק לך את הצוואר. הייתי עושה את זה. לא אמור משהו, אבל הייתי עושה את זה. אני אשפע לך שאני לא בטוח ממנו, רוצה לנצח יותר. אותך, אותו. באמת לא בטוח. זו באמת התלבטות. אוקיי, אז אני יכול כאילו להשלים את זה. כאילו... לגרום לו לבוא לכאן, ואז אני יכול להשלים את זה, ללכת לקפטר ולקחת עוד אחד, אז אני עדיין נשאר עם שניים. זה מעולה. בוא. עוד קצת. אוקיי, זהו. זה מספיק. מספיק קרוב, אחי. 5. מינוס 3. 24.62. זה ממש לא... מה? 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 אני לא מבין. אני לא מבין מה קורה כאן. אני לא מבין. למה זה קורה לי? למה? למה? זוז מכאן. לא אחי, לא. אני לא רצתי. המטאטא הזה פאקינג טיטא אותי. המטאטא טיטא אותי. מה הייתי אמור לעשות? מה הייתי אמור לעשות? צ'יפ. ניגה נראה כמו החייזר הזה מ-2007, התינוק הזה שהייתה לו איזו מוטציה וזה היה ממש fucked up, שעשה כאילו כל האינטרנט השתגע על זה. ניגה נראה ככה. No running in the hall. נו! 15 אני רוצה להתחיל מההתחלה. אדון מנהל, למה אתה לא עוצר אותה?
איך זה שאסור לרוץ אבל מותר לקפוץ? מה זה המדיניות הדפוקה הזאת? בוא. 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 בוא אחי. אין לך אומץ. אוקיי. בוא. שם פה. אופה, עכשיו אני רץ אליך, אה? איך זה מרגיש? בן זונה, איך זה מרגיש? שם פה. אפס, אפס, הומו. מה יש כאן? אוקיי. אני מניח ששום דבר, טוב שלא נכנסתי. בוא עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. שם פה, שם פה, שם פה, אפס, אפס, אתה כל פעם נופל בזה. אתה לא חכם, אתה לא אינטליגנט. אני רוצה למות, אני רוצה להתאבד, אני רוצה להתאבד. אני רוצה להתאבד, אני רוצה להתאבד, אני רוצה. ממש רוצה. זה לא בדיחה, זה קריאה לעזרה, כאילו אני ברצינות רוצה להתאבד. אני לא רואה טעם, אני לא רואה טעם יותר. אני לא רואה טעם, כל בוקר זה להתעורר לאותו סיוט מתמשך. אין מטרה, כולנו נולדים והולכים לאותה מטרה בסוף. כולם מתים, כולם פאקינג מתים בסוף. זהו, תודה שצפיתם, כוס עמק. אני פורש, פורש מיוטיוב, סבבה? עמקה.